שלום וברכה, צופים יקרים. היום אני רוצה לספר לכם סיפור נפלא על יהודי, כמה שהוא רחוק ביותר, כמה שהוא רשע, כמה שהוא הולך נגד התורה, אפילו שהוא עושה מצווה אחת, אפילו שהוא לא על מנת לעשות מצווה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו. פעם היה בעיירה רחוקה, היה שם שני יהודים, רבי יחזקאל לוי, שהיה שוחט של העיירה, היה יהודי ירא שמיים, צדיק גדול, והיה עוד אחד שקראו לו משה לוי. שני היהודים האלה לא היו ביניהם קשר משפחתי, אבל הם היו דומים שני טיפות מים. שניהם גם היו משפחת לוי. אבל לצערנו משה לוי היה שונא תורה מצוות, שונא יהדות, היה רחוק מתורה כרחוק מזרח ממערב. יום אחד משה לוי יוצא ליער, כמו שהעשירים היו אוהבים לצאת, לצוד, להנאתם. והנה הוא יוצא ליער, מסתובב, צד לו להנאתו, והנה רואה איזה גופה של יהודי זרוקה באמצע הדרך. הוא רואה את הגופה הזאת, הוא אומר, מה זה? ככה יהודי זרוק בלי קבורה? מיד לקח אותו, שם אותו על כתפיו, וצעד אותו לכיוון העיירה. הלך, עשה לו קבורה בכבוד גדול, קבע אותו כמו שצריך, היה זרוק ככה בביזיון גדול. הרב שמע על המצווה הגדולה שהוא עשה, משה לוי הזה, כמה שהוא היה רחוק, אמר לשמה שלו, אולי עכשיו שהוא עשה מצווה, אולי עכשיו זה הזמן ללכת לפתוח לו את הלב שלו. עשה מצווה אחת, זה הזמן. תיגש אליו, תנסה, תגיד לו, הרב אמר, אשריך, כל הכבוד, בוא, ננסה לקרב אותו. באמת, השמה של הרב הלך לכיוון הבית של העשיר, אמר לו, אשריך, הרב חיזק אותך, כל הכבוד. אולי תגיע לרב, אולי תבוא לשיעור תורה. איכשהו שמע את זה, אמר לו, לך מפה, חתיכת חוצפנה, תבוא התורה שלכם והרבנים, השם מרחם, איך הוא דיבר. הוא ממש הזדעזע. חזר אל הרב ואמר לו, הרב, אתה לא מבין איך הוא דיבר. השם ישמור באיזה... אני לא יכול לחזור על הדברים שלו שהוא אמר. הרב שמע את זה, אמר, זה כבוד התורה, אנחנו צריכים לנדות אותו. אני מנדה אותו, שאף אחד מהעיר אסור לסחור בו, אסור להתקרב אליו, אסור להגיד לו שלום, לא יתקרבו לבן אדם הזה. רשע כזה, נדבר נגד התורה, נגד הרבנים, אסור להתקרב אליו. הוא שמע, משה לוי הזה, שככה... הרב נדע אותו, אמר, טוב, גם ככה אין לי קשר לדת, אין לי קשר ליהדות, אין לי קשר פה עם אף אחד, מה יש לי לעשות פה בעיירה של יהודים? יש פה כמה כפרים ליד, יש פה כפר של גויים, אני אלך לגור לאדם, גם ככה אני חי כמותם, מה יש לי לעשות פה? באמת, הלך, עשה בית מפואר בכמה כפרים ליד, ועבר עם משפחה שלו וילדים, כמו גויים לצערנו. והנה, אחרי מספר שבועות, משה לוי הזה, חלה והלך לעולמו. הילדים שלו, כמה שהם היו רחוקים, אמרו, טוב, אבא שלהם הלך לעולמו, אבל צריך לפחות לקבור אותו קבורת יהודים. מי ייתן לנו עכשיו לקבור אותו? הרי הרב נידע אותו ואין לו שום קשר ליהדות. למה שיתנו לנו לקבור אותו בקבורת יהודים? מה נעשה? אמר אחד הבנים, יש לי רעיון. הלך וזימן את רבי יחזקאל לוי אליהם, היה להם מלא שדות של פרים, עיזים, כבשים, שיבוא אלינו, ניתן לו, הוא שוחט הרי, ניתן לו איזו עסקה טובה, אל תדאג, יש לי רעיון. טוב, יחזקאל לוי מגיע, מסתכל על הפרות, מסתכל על הכבשים, עושים איזו עסקה ביניהם, יאללה, יושבים, עושים לחיים, שמו לו, שם הרדמה בתוך הכוס של 24 שעות. איכשהו שותה, לא יודע כלום, נרדם, לא זוכר כלום, הלך לישון. איכשהו נרדם, לקחו את הבגדים שלו, הפשיטו אותו, הלבישו את אבא שלהם, הם היו דומים שתי טיפות מים, שמו את המסמכים שלו עליו. לקחו את הגופה של אבא שלהם, אמרו לאחד הגויים שמתן להם כמה גרושים, תיקחו את הגופה הזאת לשכונה של היהודים, תגידו שם, מצאנו את הגופה הזאת, אולי אתם יודעים מי זה? באמת, הם לקחו את הגופה של אבא שלהם, נתנו אותו לגוי אחד, הלך לכיוון השכונה של היהודים, שאל שם מי זה, איך שראו את הגופה, אוי ואי ווי, רבי יחזקאל שלנו, השוחט של העיירה, איזה תלמיד חכם. מיד כולם שמעו על זה, ארגנו הלוויה גדולה, באו וספדו לו ובחרו אותו וקברו אותו בכבוד גדול. באמת מי זה היה? משה לוי. רבי יחזקאל ישן. מה עשו? לקחו את החריכים של מת, הלבישו אותו, והלכו וזרקו אותו בתוך בית העלמין, בית הקברות, שמו אותו שם. אחרי 24 שעות הוא מתעורר, הוא מוצא את עצמו עם בגדים של תכריכים של מת.
בתוך בית העלמין, אימא לאיזה פחד. מה אני עושה פה? הוא קם, מתחיל ללכת לכיוון העיירה, לכיוון הבית שלו. הוא מגיע לעיירה, אמצע הלילה, הוא רעב, צמא, מגיע לבית שלו, דופק בדלת. מי זה דופק בדלת? אשתו מציצה. מי זה? היא שמעת הקול של בעלה. היא רואה את הכריכים של מת, בן אדם דופק לה בדלת, סוגר את הדלת, אימאלה, לך מפה! מסתכלת מהחלון, הוא אומר, תראי לי את הדלת, אני עייף, אני רעב. היא פחדה, פחד מוות. מה זה, המת קם לתחייה? כולם מסתכלים מהחלונות, אימאלה, המת ברח מבית העלמין, מה קורה פה? הוא לא יודע מה לעשות, הוא רעב, צמא, כולם מפחדים לפתח לו, עד שמישהו צועק לו מהחלון למעלה. רבי יחזקאל, לך לבית של הרב. הוא רואה שאף אחד לא רוצה לפתוח לו, הולך לכיוון הבית של הרב. הבית של הרב אמצע הלילה, הוא רואה אור. מה, או, סוף סוף אני אוכל להיכנס לאיזה בית. הוא דופק בדלת של הבית של הרב, פותח לו השמש, איך שהוא רואה את רבי יחזקאל, את הכריכים לבנים, סוגר את הדלת. מה אתה רוצה? אומר לו, בבקשה, תן לי להיכנס לדבר עם הרב. מי אתה? הוא אומר, אני יחזקאל. מאיפה באת? מבית העלמין. הוא רץ לרב, אומר לו, הרב, אתה לא מבין, יחזקאל בא מבית העלמין. מה, אתה רציני? הוא צועק לו מהחלון, לך לעזרת נשים, לך לבכנסת, תהיה שם בעזרת נשים, תחכה. הוא רואה שאף אחד לא מקבל אותו, הוא הולך לכיוון הבכנסת, מגיע לבכנסת, עולה לעזרת נשים, שם נח קצת, מחכה לבוקר. איך שמגיע הבוקר, אברהם, השמה של הבכנסת נכנס, איך שהוא שמר נכנס, הוא צועק לו, אברהם, אברהם, מי זה קורא לי פה בהם זה? אני הראשון מגיע לסדר את הבכנסת. תעשה לי טובה, אני רעב, אני צמא. הוא יוצא, אברהם רואה את יחזקאל עם מתחרחים, מתחיל לברוח, מתחיל לצעוק בחוץ, איי, יחזקאל ברח מבית העלמין. כל העיירה הייתה על הרגליים, יחזקאל ברח מבית העלמין. עד שהיה שם שני בחורים צעירים, אמרו, בוא נבדוק את זה יותר, מה קורה פה? נכנסו לבית כנסת, נגשו אליו, אמרו לו, אני צמא, אני רעב, בבקשה, תנו לי לאכול. הלכו, דאגו לאכול ולשתות. תספר לנו מה קרה. בוא, אני אגיד לכם, אני הלכתי, נפגשתי עם הבנים של העשיר, של משה. ומאז אני לא זוכר כלום, והתעוררתי בבית העלמין. מוזר. הלכו וסיפרו את זה לרב, הוא אמר להם, לכו מהר לבית העלמין, תסתכלו על המצבה, עם הכל שלם, הכל בסדר שם. הם הולכים, רואים המצבה שלמה, הכל בסדר, אף אחד לא ברח מפה. באים לרב, אומרים לו, הרב, הכל שלם, מסודר, אף אחד לא יצא משם. עכשיו אני מבין, עכשיו אני מבין מה קרה פה. זה בכלל קברנו את משה, וזה בכלל יחזקאל, מה שעשו לו. וככה כולם עלו על תרמית. אמר הרב, תראו מה זה. כמה שמשה לוי היה רשע מרושע, ונידתי אותו, ולא היה לו שום זכר לתורה ולמצוות, אבל כיוון שפעם אחת הוא לקח יהודי, וקבר אותו הקדוש ברוך הוא, לא נשאר חיה, ולקח אותו וקבר אותו בכבוד גדול, והוא קבור פה. ומי שנמצא איתנו, ברוך השם, זה רבי יחזקאל שלנו. אמר הרב, תראו מה זה. כמה שהיהודי היה רחוק, ורשע, ומתנגד התורה, אבל כמה שאדם רחוק, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייו, רבותיי. אפילו מצווה אחת שאדם עושה, שהוא לא על מנת לעשות מצווה. הוא ראה יהודי מוטל לביזיון, הלך וקבר אותו. יכול להיות שלא היה לו אפילו מטרה בשביל מצווה. פשוט הוא ריחם, אמר, זה לא יפה לעשות ככה, והקדוש ברוך הוא לא נשאר חייו. בוודאי אנחנו, שאנחנו בדור כל כך קשה, בדור כל כך עם הרבה ניסיונות, שאנחנו מנסים לעשות מצוות. נכון שקשה לנו, אנחנו רוצים לעשות עוד מצווה, עוד חסד. עוד לימוד תורה, עוד שיעור תורה, אנחנו מתכוונים לעשות לכבוד הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להתחזק, אנחנו רוצים להתקרב לאשר בשמיים. בוודאי שהקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב, רבותיי. כל אחד שיעשה למען הקדוש ברוך הוא לזכות את הרבים. כל אחד שעושה מעשה חסד, מחייך לחבר, נותן צדקה, הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב. יהי רצון שנזכה כולנו בעזרת השם לעשות למען הקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם נקבל ממנו בחפלי חפליים. אמן כן יהי רצון, חזקו ואמצו.